ברגע, תגיד, אתה אחראי לכדור, להחזיר אותו, אתה מסתכל במשחק? כן. הנה התמונה שלך. כדור משחק, תראה. תראה בול זה כדור. תראה, לוקח את הקצה. אולי נדבר עם הכדור? למטה, למחבוע. שלא יספקו לנו. למה? מה, יש כדור משחק, מה אנחנו? לוקחים כדורים? איך אמרו לי בבולגריה, כל מה שלא אצלך ביד, גנוב. די. כמה כדורים גנבו שם? זהו? כל אחד כל מיש. זה הימים של בואנו היה הולך עם קיים. הוא קפץ להוציא את הכדור. כן? בתוך הנהר. ראית שם? כן? נראה לך? אני במכבי פתח תקווה. מצליח לצפות, קרוב לבית, בלי פקקים, 22 מועדים. מה יש להם אחר?
כן, ג'נטלמן, אני אשמח, וליידיז, אני אשמח לשמוע את השאלות שלכם. מה שאתם רוצים. Man, it's a hard-fought game, and we didn't come out with what we wanted, which was the win. But yeah, a hard-fought game. It's hard to lose ones like these, especially even against, of course, one of the arguably best teams in Europe. But no matter how close it was, it's hard to come up short like this in a close game against a great team. Hey, good evening. You've come from 16 points. You had a ball for 10 seconds. How tough it is to miss it, you know, to send the message to the game, to the overtime that you could win? Can you say that one more time? Can you ask that question again? You've come back from 16 points. Yeah. You have the ball 10 seconds to the end, and you don't score it, so the match go to the overtime. So how tough it is? No, we did score it. Well, it's basketball first, and you make some, you miss some, but at the end of the day, my teammate, after I think you're referring to the corner three I got, my teammate tips it in. So at the end of the day, my miss doesn't matter. At that point, we forced overtime. So misses happen every game. CJ, congrats on your performance, even though the team lost. Were you ever involved in such a crazy basketball game like this? Oh yeah, I've faced some nice games in my professional career. NBA G League, last year in Turkey, and this is just up there with some of the most memorable ones. And it's tough to not pull it out because we were right there. Thank you. שאלות לרם אגב? כן, רמי שלך. משחק, אני חושב ששיחקנו, קודם כל שיחקנו טוב מאוד מבחינתנו, בעיקר בצד ההתקפי. היכולת שלנו לחזור מההפרש הגדול ולכפות הערכה משמחת אותי מאוד. סף השבירה שלנו עולה גבוה ואנחנו מתמודדים ולא נשברים בשום שלב. מצד שני אכזבה שהפסדנו את המשחק, כי כבר היינו שמה. עוד החלטה אחת יותר טובה, עוד שריקה יותר או פחות, והיה לנו את המשחק ביד. אבל זה דרכו של עולם, ואנחנו ממשיכים הלאה. רמי, היה 16 הבדל להפועל תל אביב, 4 דקות לסוף. כמה מה שראיתם ביום שישי עם פרטיזן תרם לאמונה שלכם שפועל תל אביב שבירה? אני חושב שבגדול זה משפיע. זאת אומרת, חלק גדול מהמשחק, אתם כעיתונאים, כאנשים שקרובים למקצוע, מסקרים ומדברים הרבה על נתונים, אבל חלק גדול מהמשחק מתרחש בראש של האנשים, כולם, שחקנים, מאמנים, שופטים. ואני חושב שאנחנו ניצלנו את זה לטובתנו היום. ברבע הרביעי ג'ונתן מוטלי די חגג, ברבע השלישי סליחה, עם אגרסיביות וקליעה. המיסמצ'ים שלו עבדו, אתה מרגיש שיכולתם לעשות יותר טוב לגביו? אני אגיד שני דברים. אחד, עניינית לשאלה, אני חושב שיכולנו לעשות דברים יותר טובים, וגם החלפנו לאחר מכן קצת את הטיפולים בפיק אנד רול. היינו כמעט בכל הטיפולים שאנחנו מטפלים. בחילוף, בשואו, בטראפ. אני חושב שאתם צריכים להיות ריאליסטים לגבי מה שראיתם היום על המגרש ולכבד אותנו יותר ממה שאתה מכבד אותנו. ג'ונתן מוטלי, העלות שלו היא הקבוצה שלי פעמיים. אז לפני שאתה שואל את השאלות האלה, תזכור את זה. ברכות על המשחק למרות ההפסד. כמה זה מיוחד בשבילך לקדם שחקנים, בין אם זה הזרים שאנחנו רואים, הישראלים? ראינו היום הרבה דברים מיוחדים, דקות של נווה בן שמן. אני רואה את הג'וב שלי כמאמן, קודם כל לנצח משחקים בשביל הפועל באר שבע.
החלק של הקידום הוא תוצר לוואי. אני חושב שבסביבה אמיתית וכנה, שאתה אומר לשחקן מראש, ההתקדמות שלך היא מעניינת אותי, אבל זה רק הדבר השני או השלישי. הדבר הראשון זה הקבוצה, ושהקבוצה תשחק ביחד ותנצח. ואז אני חושב ומצד שני, גם לא אכפת לי אם זה מרוויח שקל וזה מרוויח 200,000 שקל, זה לא מעניין אותי בכלל. מי שיותר טוב בעיניי, ואפשר להתווכח עם דעתי, משחק. ואני חושב שזאת סביבה אמיתית שאפשר לגדל בשחקנים. אף אחד לא מקבל שום דבר שלא מגיע לו. אם יואב ויטלן משחק, או עופרי שטרית, או נווה בן שמן, זה בגלל שאני חושב שהם יכולים לעזור לי לנצח. לא בגלל שאני חייב להם משהו. אני לא חייב להם כלום. אבל אם הם מסוגלים להראות לי באופן קונסיסטנטי שהם עוזרים לי לנצח, הם יהיו על המגרש. יש לנו שחקנים זרים מוכשרים מאוד, שלקח להם קצת זמן להיכנס לאירופה. אם זה סי.ג'יי שישב פה, אם זה ברנדון, עכשיו הצטרפו גם דמיאן וג'ייק. קודי כבר מנוסה והרבה שנים איתנו, אז איתו פחות היה עניין של להכניס אותו פנימה. אבל יש עם מי לעבוד בהפועל באר שבע, זה חבר'ה מוכשרים. יש לנו יכולת, אתם יודעים, עם דניאל רביץ להביא שחקנים מתחת לרדאר, וזה משלם את עצמו שנה אחרי שנה. במחצית הראשונה היה להפועל תל אביב 15 ריבאונדים התקפיים. במחצית השנייה ואוברטיים היה להם רק 3. היה שינוי במחצית להתמודד עם הפיזיות יותר טוב? דיברנו על זה, כי זה נקודה קריטית, ואתה מאוד צודק. אני לא יודע, תראה, אנחנו קבוצה שהולכת לריבאונד התקפה, ובאימונים אנחנו מקדשים את העניין הזה, וזה גם צריך להביא את האנשים לסגור לריבאונד באימון. עכשיו, אנחנו במחצית הראשונה הובלנו, כשהפועל תל אביב זרקו לסל 15 פעמים יותר. ורוב הקבוצות שלי, לאורך הקריירה שלי בארץ, מנצחות משחקים על זה שהן זורקות יותר זריקות, ואין לי את זה השנה עם הפועל באר שבע הזאת. אז אחד, זה מראה מה עשינו בחצי הראשון מבחינת רמת דיוק ורמת ביצוע בהתקפה. ושתיים, אתה נוגע בנקודה היחידה שמדאיגה אותי. היחידה. אני מאמין בקבוצה הזאת, הנקודה הזאת אנחנו צריכים לשפר אותה ודחוף. ניר אורושו, קורס תקשורת ספורט פאנל. אני רוצה לקחת אותך דקה 47 לסוף, 10 נקודות הפרש הפועל תל אביב. מה עובר לך בראש, ואם יש איזו טעות שאתה מצביע עליה בהערכה? תראה, טעויות בטוח היו, גם שלי, גם של השחקנים. זה משחק שמורכב מטעויות. אבל אני חושב שהלכנו למקומות, בגדול הלכנו למקומות הנכונים. אני חושב שהדבר הגדול שאני לוקח זה לא את הסגירה של 10 הפרש, זה שאנחנו לא נשברים. זה מתנה. בסוף לאמן, זה לא פיק אנד רול או פינג דאון, זה חלק, אבל לא החלק החשוב. החלק החשוב הוא שאנשים יאמינו עד השנייה האחרונה שאפשר. וזה מבחינתי המיצוי של העבודה שלי. תודה.
Okay, so first of all, it's a good win. בעברית, English, no? English so I can understand. Yeah, coach needs to understand. That will not be bad. Thank you, Tom. First of all, it's a good win for us. בעברית? But he's talking English, everybody understands. No, it's not English, you understand, but... All right, go in Hebrew. קודם כל, ניצחון חשוב מאוד בשבילנו. מן הסתם, יכלנו לסיים את המשחק הרבה יותר מוקדם. היינו צריכים לסיים את המשחק הרבה יותר מוקדם. היה לנו הרבה הזדמנויות לעשות את זה. המשחק באיזשהו שלב הם הצליחו לחזור, נתנו להם ביטחון, עשינו הרבה טעויות, איבדנו כדורים. אבל בסופו של דבר, הצלחנו לנצח את המשחק, וזה הדבר החשוב היום. רמי אדר היה פה לפני רגע, אמר ששחקנים הם גם אנושיים ויש הרבה מנטליות, וזה גם אחת הסיבות לזה שהם הצליחו לחזור ב-16 הפרש. זה באמת, פרטיזן באמת היה על הראש, ובאמת זה מה שאולי זה שגרם לחזרה שלהם? אנחנו מדברים על המשחק היום או על המשחק היום? תשמע, זה משהו שלא היה צריך לקרות לנו, לא ביום שישי ולא היום. אני חושב שיכלנו, היה לנו בשני המשחקים הזדמנויות לגמור את המשחק, אנחנו צריכים לדעת לעשות את זה. אנחנו נלמד מזה, אני בטוח שגם בקטגוריה הזאת אנחנו נשתפר ונדע לסגור משחקים טוב יותר. למה זה קרה? זה פחות רלוונטי, העיקר שיצאנו עם הניצחון היום. נלמד, נסתכל על הוידאו, נראה את המשחק ונתקדם הלאה. תומר, דיברו לא מעט על הדקות של הישראלים וכמה הם מקבלים, אבל אני אשאל אותך אחרת מקצועית. אתה יודע שבסוף באים לליגה והשחקנים הישראלים מן הסתם יש להם מקום יותר גדול. העניין שאתם מקבלים פחות דקות ביורוליג, זה משהו שאתה מרגיש שמשפיע עליכם פיזית ומבחינת היכולת, מבחינת חדות? כולנו שחקנים מקצוענים, העבודה שלנו זה לשחק כדורסל. כל פעם שקוראים את השם שלנו, אני יכול לדבר על עצמי, אני לא רוצה לדבר על אחרים. כל פעם שיקראו את השם שלי, אני אהיה שם בשביל הקבוצה לעשות הכי טוב שאני יכול. בכל משחק, זה לא משנה איפה ומתי. אני לא חושב שזה משפיע או צריך להשפיע עליי, אני מוכן תמיד, ואני שמח שהיום הצלחתי להביא את עצמי ולעזור לקבוצה שלי לנצח. תומר, זה לא רק המשחק האחרון הזה, כבר תקופה ארוכה אתם כזה קצת מדשדשים, איכשהו מצליחים גם לנצח חוץ מפרטיזן. אתה יכול לשים לי את האצבע על מה קורה, מה כל כך שונה מתחילת העונה לעכשיו? את יודעת, במהלך עונה יש תקופות טובות יותר ותקופות טובות פחות, גם לשחקנים וגם לקבוצה. יכול להיות שאנחנו בתקופה קצת פחות טובה, אבל את יודעת, זה משהו שהוא טבעי ונורמלי, אנחנו עובדים קשה, וחשוב לציין, אנחנו גם מנצחים את המשחקים, כן? גם אם לפעמים אנחנו קצת יותר מתקשים, או הדברים לא הולכים כמו שצריך, אנחנו מנצחים את המשחקים, חוץ מהמשחק האחרון שבאמת היה שם פספוס גדול, אבל בסופו של דבר אנחנו קבוצה טובה, אנחנו עובדים הכי קשה שיש בהם לכל משחק בשביל לנצח אותו. לפעמים אנחנו קצת יותר מתקשים, אבל אני חושב שבסופו של דבר, עכשיו בדיוק ג'ורג' אמר לנו בחדר הלבשה שמבין 7 ליגות הכי טובות באירופה, אנחנו עם הכי מעט הפסדים, גם במפעלים אירופאים וגם בליגה מקומית, ככה שבסופו של דבר מדובר פה בקבוצה טובה מאוד. תמיד יש דברים שאפשר לשפר, תמיד אפשר לשחק יותר טוב, אבל אני חושב שעד עכשיו אנחנו משחקים כדורסל מצוין. תודה. תודה. Λοιπόν, καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Όλα καλά, με καταλαβαίνετε? Θα καταλάβει κάποιος εδώ, θα μιλήσω. Όχι. Εντάξει. Можно? Как говорить по-русски? Это, видишь? Ты будешь? Да. Хорошо. Можно и на срубском, да. All right, so thank you for being here. Congratulations to the team. It looks like in the last 2 games we want to collect a lot of lessons. We witnessed a game that on the first half we had a little bit slow of a start in terms of the offensive end. It hurt us. I'm talking about the first half.
the fact that we were missing 10 free throws and we were shooting poorly the ball for 2s and 3s. On the other hand, they were shooting 50%, if I'm not mistaken, 3s, and they were very hot. We came out after the first half because we said with these percentages, shooting 36% for 2s and 36% for 3s and 60% from free throws, and we score 50 points. So imagine if we can defend a little bit, so where the game is going to go. So we changed a little bit some things on defense, and we managed to go to the big margin. If I'm not mistaken, we were 15 up, something like that. 16? Thank you for the correction. And it really, like 33 minutes to go. So you have to bring that game smoothly to the end. Beersheva had shown character. They press us. They put us to do very bad turnovers. That it was capitalized with 3-pointers, and they tied the game with a big tip in. And then we had to go to they forced the overtime. We were very somehow surprised, and looks like we didn't get the message from the Partizan game, but it's not like that. We did get the message. We played after the travel and coming over here, not having a practice, and we brought the players 3 hours before the game to have a video and a walkthrough. The other team had 7 days to prepare the game, so it's not the same. We're not coming from the same. We're happy that we're in this situation. The detail that Hinas gave us on the locker room to boost the confidence of the team, George, it's a fact. Tomer had shared that with you. We have 7 major leagues that they have in these leagues, teams that they participate in EuroLeague or EuroCup or BCL, any other competition, but mainly EuroLeague and EuroCup. And among those 7 major leagues, we have the best score, wins and losses. So that we are at the end of January. It's not the beginning. It's not the first month. So that says that this team has qualities, and our team has qualities, and we do know that it has qualities. I hear the narrative, your question and everything. You can keep asking this. You're not going to hurt the feelings of nobody, my friend. You can write yourself and feel proud, or anybody, what is your minutes to cause some kind of balagan or something. No problem. Keep doing that if that pleases you. Thank you. Coach, congratulations on the win. Some players got an opportunity tonight, like Yam Madar. We saw some glimpses at the start of the second half, but overall, I'm sure you expected for more. Recently, his dad spoke in the media. Is this something that's dealt with in the Spoken club? in media, I'm sorry? Spoken in the media about Yam Madar's situation this season. I'm sorry, I don't know what media. I don't read the media. I hear what you're saying. Some people, they say to me, what you're writing. It's not disrespect because I'm not reading, so I'm happy that I don't get inside to read. But sometimes they do translate to me. I'm not here to actually justify it or answer what the media are saying. I have a communication with Yamadar, and the club has a communication. But go ahead, please. So something like a father of a player speaking in the media, is an event like that dealt with in the club? What do you I don't know. This is a question has to be addressed to Yam. I know that Yam is. We need to integrate Yam and some other players into the team's rotation, and we're doing that. It's normal to have ups and downs. Yam basketball doesn't have only one end. On the defensive end, he's pretty good, applying pressure, fighting the screens, steal balls. Today, I think we score a big margin of the turnovers. As you can see, points from turnovers is 42.
And a lot of those points being caused because of the pressure we applied on the ball, creator. So among them is Yam, one of those major guys. He's not shooting well the ball, but he's working hard, and he's going to come to that point to shoot better the ball, for sure. Now, in regards of the media, as I said, I was told some rumors, this and that. Like, we can't live the life of rumors. You like it, I respect that. You go ahead with your rumors. I have to live with the reality. So whatever happens is going to happen. I know who I have to practice, and if this unfortunately, we have Tyler with injury, and we trade Bruno. So we have what we have, and we're happy with what we have. Congrats on the win. Thank you. My name is Luke. Thank you, Luke. What was the decision to start Motley for 31 minutes in the fourth and overtime over DSE only played 8 minutes today? Well, it's the game. It's my decision, obviously. Cannot be others' decision. Cannot be your decision. All right. So I've been called to make the subs together with my associates, and also to share the minutes, even though you're trying to see it in a different perspective. But we know it much better. Sometimes we laugh with all this that we're seeing. So you make our day. And Motley was very, very good today, defensively and offensively. He played some quality minutes at 4, and then he gave us a lot at 5. We found a good way how to try to punish Ellaby and Angel, together with Tomer and Mott. That duo worked very good today. If I get into the details, it will not help you, because we had certain calls, certain plays where we're trying to expose and cause switches. So we have Motley on the paint and then a perimeter to shoot the ball. And we succeed on that. This is somehow how we build the difference on the offensive end, with some good decisions from maybe his isolations and sharp shooting. But at the same time, Mott was giving us a lot, because Beersheva decided to come either triple him. So when Motley is doubled or tripled, means that we have a lot of space on the perimeter to operate. So. Hello, my name is Guy. Hi, Guy. Congrats, great win. Thank you. 4 key Beersheva players each had 4 fouls in the fourth quarter. How is it you weren't able to draw a fifth from any of them? Shouldn't you have played more aggressively? Oh, you didn't like our aggressivity? Are you sure? What you didn't like, and you put this question out there? And in the 114 points, the 112, I'm sorry. What did you like from aggressivity? The fact that we went into the free throw lines 36 times? What do you want more as aggressivity? So I can answer to your question. I'm talking about the fourth quarter. In the fourth quarter, only 3 fouls Beersheva made on you. In the offense, shouldn't you have played more aggressively? In the fourth we should defend it better at that moment. At that moment that you refer, on the fourth quarter, we came to plus 15, if I'm not mistaken. So usually at that moment, you have to get to bring the win smoothly. And we had a good defenders, we had a good ball creators, but unfortunately we went into the trap of Beersheva. They did a very good job on their defense. And we couldn't be that aggressive, as you say, in terms of drawing fouls or defending well. Because that goes both sides. When you defend, you get boosted. You get motivated. When you turn over the ball and the other team scores at you, it's a double miss. We count it as a minus, let's say, 4. If you miss the potential 2-pointers and they score 2, that's minus 4. If you miss the potential 2 and they score 3, that's minus 5, etc. So we got into the sequence of those situations, which it was similar, unfortunately, with Partizan. And we did not have, obviously, time to work at this, but we work on the film, and we will work on the next practices. Thank you for your question. Last question? No, I have no problem if they have more. If you like, I'm not a problem. I respect the questions. Congrats on the win. In the first half, you got 15 offensive rebounds. Yes. In the second half, only 2. Yes. How are you planning to keep this in the upcoming games? Well, you can say this. You're right with the numbers. Like it's 15 and 2. 1, and then, I mean, on the regular, it's 15. Am I right? Yeah,
15, and then we're going to 16 on the regular time. So means 1. And then the other was on the overtime. But you see, that one gave us the game. That offensive rebounder, Ginat, was a game situation. So it was, even if you had one offensive rebound, it will be like you had 40. But I agree with your statement. We are a team that work on how to support the jumpers. Now, if we want to analyze this, we have to see who are the quality offensive rebounders and what are the situations that you can go and support. There is, and it's a good point that you can make an analysis if you want to. We're doing, because this is our job. So offensive rebounds that comes from the drives, offensive rebounds that comes from jumpers, and offensive rebounds that comes from free throws. Am I right? Those are the situations. We want to analyze who also shooting the ball. If one of your major offensive rebounds is on the shooting action, means that you're weaker on who is going to go to support that. Because let's say Chris Jones or Yamadar, they're not often on offensive rebound. Not only those two that I mentioned, neither, I don't know, Blood from Maccabi or find another guard or something. So we need to see how we can establish a better supportive 2 or 3 to go to the boards. Sometimes it's given because of the set and because of who is shooting. Sometimes it's not given. So it depends. Thank you. Have a good night.